ما ماش لو وين كلون ما عصيتم اتمون بلايلة بخوشك למזלנו הילדים נרדמו מוקדם והיה לנו בטריה והיום הלכנו לשכנה והטענו את הטלפונים טלפונים? כזאת חום, מה? גם כן, היה גם חום פתאום, הפסקת חשמל היה לי קר בבית שלה, אבל זה היה יותר טוב מהבית שלנו ליאם, תפסיק בבית שלה יש חשמל? היה עכשיו? היינו אמורים לעשות אצל השבת וזה פתאום בצהריים גם לא הלך החשמל ים, וואי yeah, you'll get milk in a minute לא רואים כלום you can't play with the umbrella now למה אמרת לי להביא את המטריה? לא הבנתי אם יורד שלג או גשם ונצטרך לחזור הביתה או משהו, לא יודע גם אם ירד גשם, אז יהיה לנו עוד קצת גשם חוץ מזה, ברגע שמכוניות יכולות לנסוע אפשר לקחת מונית, אני חושב לא? עוד לא? כמה זמן השלג יימשך? עד יום ראשון בטח, לא? מחר בצהריים מחר בצהריים זה נגמר הסיוט הזה